רק בגלל ההתחממות הגלובלית. עכשיו, אנחנו ישנו באי, אתם רואים אותו פה בצד ימין, והכביש שמחבר, כמו שאמרתי לכם, זה כביש שהוא מלאכותי. זאת אומרת, אם היינו עוברים פה לפני שבנו אותו, אז היינו רואים פשוט פתאום אי באמצע באמצע האגם הזה. באמצע האגם, פשוט התחברו לו. כן. אז אמרו, בואו נעשה שם אזור תיירות, וכמו שאתם רואים,